אז מה עוד? עוד פעם? יש את המציאות של משימות שצריך לבצע, ויש... שמה? של משימות שצריך, שאני רוצה לבצע. אוקיי. ו... כי הוא... כל פעם מחליף את המילה, הוא צריך להגיד את המילה לכל כך. לא, אני רוצה, אני לא חייב. אוקיי. ויש את המציאות של המחשבות שלי, שזה מחשבות מסוג של הלקאה עצמית, שאני אף פעם לא מרוצה, אני רוצה, אני תמיד, תמיד יש מחשבה שאני לא עושה מספיק. אני בעצם כל הזמן חי עם המחשבה הזאת. איך זה קשור לזה שיש משימות שאתה רוצה לבצע? אתה פספסת משהו בסיפור. אה? שמה? ויש לי מחשבות, יש לי מחשבות על זה שאני לא מבצע מספיק טוב את המשימות שאני רוצה לבצע, או שאני צריך להוסיף משימות. אז עוד פעם, יש במסודר, מה הקונפליקט? איפה פה? אתה בעצם מציג קונפליקט, נכון? כן. אז בוא תסביר את הקונפליקט, עוד פעם. יש משימות שאתה רוצה לבצע, כן. זה צד אחד של המטבע, ומצד שני... אבל גם עוד... בצד הזה המשימות זה לא משהו מגדר, תמיד אפשר להוסיף עוד, תמיד הייתי רוצה להוסיף עוד משימות. פלוס, אתה תמיד רוצה להוסיף עוד משימות. כן. אז איך אתה מגדיר את זה? יש משימות שאתה רוצה לבצע, פלוס. איפה הקונפליקט? איפה הדבר מהיפוכו? שאני חובב חוויה פנימית שלי, אבל אני חוויה סובייקטיבית, שאני לא מבצע את הדברים כמו שצריך, או שאני לא עושה מספיק. זה מין אמונה כזאת. אז מה זה קשור לזה שיש משימות שאתה רוצה לבצע? בלי המשפט יש משימות שאני רוצה לבצע, אין שאלה? אתה מוסיף אינפורמציה, אתה מספר סיפור. עכשיו בוא ניקח, מה מהות השאלה? מהות השאלה, אני מרגיש רע. לא, ברור. אבל למה אתה מרגיש רע? כי יש לי מחשבות של הלקאה עצמית, שאני לא עושה, שאני לא בסדר, שאני לא עושה דברים מספיק טוב. אוקיי, אז זה לא קשור לזה שיש משימות שאתה רוצה לבצע. אז זה לא קשור לזה שיש משימות שאתה רוצה לבצע. זה הקונפליקטים בין המשימות שאני צריך, שאני רוצה. אם הייתי יכול לחיות בלי שאני רוצה לעשות משהו, איזושהי משימות. אני לא מתכוון לומר, לא, אז יש משימות שאתה רוצה לבצע ואתה לא מבצע אותן, ולא לך מכך שאתה לא מבצע אותן. אוקיי, אז מה אתך, אז תגדיר את זה. אני מנסה לחשוב על זה בדיוק אם זה מדויק. לא רק איך לבצע, אלא באיזה איכות לבצע. מה נפל שם? מה נפל? יש שם מישהו שלו. לא, יש מנורה, ברגע שהוא לא מחליט מה הוא רוצה, אז הוא נופל את המנורה. אני קצמתי לך. מה נפל פיזית? המבנה של המנורה הפלסטית. הבנתי. אוקיי. אין מחויב. אין מחויב, זה רק אפשרי. אוקיי. כן, עוד פעם. מה, תגדיר את השאלה לחדש. מה? מי? מה? אל תמבל אותי, רק אמרתי לך, תסביר מה אתה שואל, אל תלך לי איך למהות, צורה, קונפליקט, סיפורים. מה? תסביר לי את השאלה עכשיו, מההתחלה. בשפה העברית, בבקשה. אני חשב, יש... אה? יש משימות שאני רוצה לבצע, אבל אני לא מבצע אותם. אני? על הציר שאני רוצה. על מה? תניח. נניח. למה אתה לא יכול להתייחס אליו בשאלה שהוא מגדיר בצורה שהוא מגדיר אותה, כמו שהוא מגדיר אותה? אני אסביר לך. אני אסביר לך. כי פה יש שתי אפשרויות. אומרים, אפשר אני יכול לתת לך דגים, ואני יכול ללמד לך לדוג. אוקיי. אני לא רוצה לתת לו דגים, אני רוצה ללמד אותו לדוג. אבל קודם תיתן לו את הדגים, שיתרגל לדגים. אז זהו, בדגים זה לא זו, נתתי לו הרבה פעמים דגים, הוא בא קודם לבקש שאוכל עוד פעם. אמרתי חלאס. עכשיו אתה תישאר רעב, עד שתלמד לדוג. הנה, נתתי את התשובה.
הוא בא אליי כטיפוס הזה, הוא כבר כל בוקר בא אליי במשך שנה, הוא אומר, תביא לי דגים, תביא לי דגים, אמרתי לו, חלה, שם אותם לקבל דגים, הוא תכף לדוג לבד. לך תדוג, תרצה, אני אדבר לך לדוג, דגים לא תקבל. כן. אני רוצה שהוא ילמד איך במוח שלו, שעוברות לו שאלות, איך הוא בודק את השאלות. הוא יושב עם עצמו עכשיו לבד ושואל את עצמו שאלה, איך הוא בודק אם השאלה נכונה, אם השאלה לא נכונה, איך הוא מסגנן את השאלה, איך הוא מבין את השאלה. מה אתה מבין? זה מה שדיברנו דרך אגב קודם, זה לא עכשיו, זה מאוד מנסה להבין מה, איך המוח עובד בכלל. כן. כשאתה מלמד אותי, אתה נשאל את השאלה, להבין את השאלה. להתבונן בשאלה, בוא נבין את השאלה. אז בוא נבין את השאלה עוד פעם. אז מה השאלה? שאלה פירושו קונפליקט, אתה לא הולך להציג לי קונפליקט שקיים בחייך, מה הקונפליקט? שמצד אחד ככה ומצד שני ככה. מצד אחד אני רוצה לבצע משימות, ומצד שני אני לא מצליח לבצע את המשימות. אוקיי. מצד אחד רוצה לבצע משימות. מצד שני? לא מצליח. לא מצליח לבצע משימות. כמובן שזאת הכללה, אני לא מבין שאני לא מצליח. הבנו, הבנו. עכשיו, לא מצליח לבצע את המשימות שאתה רוצה לבצע. לא מצליח לבצע חלק מהמשימות. אוקיי, הרע הוא במשימות שאתה רוצה לבצע ואתה לא מבצע. נכון. עכשיו בוא נבדוק. מה? אבל גם הייתי רוצה להיות מסופק מהמשימות שאני כן מבצע. לא, רגע, זה קונפליקט אחד. עכשיו עוד קונפליקט? זה קונפליקט אחר. עכשיו אנחנו בוא נתמקד בזה. אוקיי. מצד אחד, אתה רוצה לבצע משימות. מצד שני, אתה לא מצליח לבצע את המשימות. אוקיי. עכשיו, האם זה שאתה לא מצליח לבצע את... ואתה אומר שצד אחד פלוס צד שני שווה רע. בוא נבדוק אם זה אמת, כי הוא לא סיגנל את זה נכון. מצד אחד אתה רוצה לבצע משימות, מצד שני אתה לא מצליח לבצע את המשימות. האם זה שאתה לא מצליח לבצע את המשימות, האם זה מחייב את זה? האם לא מצליח זה ההפך של רוצה? זה כמו שאמרתי לו, אותו דבר. מה הבאת לי? תראה, אתה אומר, זה שחור, זה לבן, כואב לי הראש. זה טוב, זה רק כואב לי הראש. זה רוצה, זה לא רוצה, כואב לי הראש. אבל אמרת, מצד אחד אני רוצה לבצע משימות. מצד שני, אני לא מצליח לבצע משימות. אבל איפה פה הקונפליקט? מה, ההפך של רוצה זה לא מצליח? אני שמח שחזרנו לכיתה א'. מסתבר ששם איבדנו. מסתבר. כאילו שלום כיתה א', שלום. מה ההפך של רוצה? לא רוצה. מה ההפך של לא מצליח? מצליח, יפה. תסביר.